האדם הדניסובי הוא מין קדום של בני אדם שחיו באזור סיביר ונכחדו לפני 50,000 שנה. עד כה לא ניתן היה לדעת איך בדיוק נראו אותם דניסובים, אך כעת קבוצת חוקרים ישראלים פיתחו שיטה המאפשרת לשחזר את צורתם. אחד החוקרים שהביאו לפריצת הדרך הזו יהיה כאן איתנו. בפינתנו ברשת של השכן, רועי קייס יספר בין היתר על הפרשה שמסעירה את מצרים. שחקן פופולרי טוען שהנשיא הסיסי מנצל כספי ציבור לצרכים אישיים, וזה כבר מצית מחאה עממית גדולה ברשת נגד הרעיס. וגם, סדרת הריאליטי האמריקנית מרוץ הדרג של רופול הביאה לקדמת הבמה את העיסוק בדרג. כעת היא תזכה לגרסה בריטית, אנחנו נבדוק איך שינה אדם אחד עם סדרה אחת את האופן בו אנחנו מתייחסים לתרבות הדרג. לפני הכל אנחנו רוצים להתעדכן במצב בדרום, בעוטף עזה, בעקבות אזעקות צבע אדום שנשמעות שם ממש לפני דקות אחדות. שלום רועי שרון. שלום אהב, לפני כחצי שעה צבע אדום בסדרות, פעם ראשונה מאז הבחירות שיש צבע אדום במרחב הזה, אבל בסופו של דבר דובר צהל מודיע שלא נורו רקטות לכיוון שטח ישראל. כיפת ברזל כן פעלה, ככל הנראה ארבעה טילי תמיר שוגרו לעבר מטרה כלשהי שאינה רקטות, אבל שורה תחתונה, זה נקרא אזעקת שווא. כיפת ברזל הופעלה, הרבה לחץ שם, ביטלו הפנינג של הורים וילדים בתוך סדרות, הרבה לחץ שם כבר שבועות ארוכים, אין רקטות לכיוון, לא שורו רקטות מרצועת עזה לכיוון שטח ישראל. אמרת פעם ראשונה מאז הבחירות, והשאלה הפתוחה היא האם לחמאס או לג'יהאד האסלאמי יש אינטרס לחמם את הגבול בעקבות הממשלה המדשדשת או דווקא. כמה הם רוצים ממשלת אחדות. בדיוק. רועי שרון, תודה, ודאי תדווח בהמשך ב-8. אנחנו רוצים להתחיל הערב דווקא במערה, בערבות סיביר, כי ממנה יוצא היום גילוי ובשורה על אב קדום שלנו, האב הדניסובי, האדם הדניסובי. כבר הרבה זמן אנחנו יודעים שהוא היה קיים, אבל רק עכשיו אנחנו יודעים איך הוא היה נראה. וזה בזכות מחקר ישראלי, מתפרסם ממש עכשיו ומעורר הרבה עדים גם ברחבי העולם. ואיתנו אחד החוקרים שהשתתף במחקר, פרופסור לירן כרמל, המחלקה לגנטיקה, אוניברסיטה העברית, שלום. שלום. אפילו מברוק וכל הכבוד, צריך להגיד. תודה. נכון? אנחנו מדברים על ה... איזה גבר או אישה? זאת ילדה. ילדה. אפשר להחזיק או אסור? בעדינות, בעדינות. זה כמו פלסטלין. בעדינות, בעדינות. רגע, תן לי, הבמה היא צועק שלא ניגע. אבל הנה, אני רוצה לגעת, ואז אתה תיקח את זה עכשיו בקלוז. או, עכשיו, תראו, בוא נגיד ככה, בלי להתייחס למראה שלי ולמראה שלה, אנחנו לא כאלה שונים בעיניי, זאת אומרת, זה לא איזה נהדרטל שהיינו נראים נורא שונה, אבל תכף נדבר על מי הייתה, אבל ככה אתם משחזרים, ואני רוצה קודם כל לשאול אותך, נשים את זה פה ככה, שנוכל לקחת את זה בקלוז. מה היה הפער בין מה שידענו עד עכשיו, ואיך אתם גישרתם על הפער? מה לא ידענו? הפער הוא ממש גדול. קודם כל, הבן אדם הזה מוכר בעולם רק עשור, וכל מה שיודעים עליו זה קצה של זרת, כמה שיניים ולסת. זה כל מה שיודעים עליו. שהיה ידוע עליו, כן. כן, ובזכות זה שהצליחו להפיק DNA מהקצה של הזרת, אנחנו לקחנו את ה-DNA הזה, ובעצם כל המחקר שלנו מתבסס על אותה זרת, ומתוך ה-DNA הזה הצלחנו לשחזר את המראה שלו, ואת הפרופיל האנטומי שלו, ואיך הוא נראה. כן. מה בעצם הנה, ככה בעצם זה השחזור של איך שהיה נראה, עד כמה שאנחנו מבינים, אותו האדם הדניסובי. הציור הזה והפסל הזה, שעל הפסל הזה מתבסס הציור, זה הכל העבודה של מעיין הראל, המאיירת שלנו, כן. זה ה-artist impression. בעצם במאמר אנחנו מדווחים על פרופיל אנטומי מאוד מפורט ומדויק, של באיזה תכונות הוא שונה מאיתנו ובאיזה לא. אוקיי. בוא נראה את המפה. על אזור המחיה שלו, אמרנו מערה בסיביר, ולא סתם מכיוון שזה האזור שהוא היה חי בו, מהודו ועד מצפון למונגוליה, דרך סין ודרום מזרח אסיה. מה אנחנו יודעים? קודם כל הוא נכחד לדעתי לפני כ-50,000 שנה. משהו כזה, אף אחד לא יודע בדיוק. שזה כן. די מעט, זאת אומרת, הוא חי עד תקופה די מאוחר. נכון. עכשיו, אנחנו יודעים בדרך כלל, נוטים לחשוב שההומו סאפיאנס גבר על כל המתחרים שלו, האירקטוס והחדי הנאדרטלים, בגלל יכולת, גם היכולת המוחית המפותחת יותר ויכולת החברות, השפה, התקשורת. מה אנחנו יודעים על הבחורצ'יק הזה ועל היכולות שלו ולמה הוא ניגף בפני ההומו סאפיאנס? אנחנו לא יודעים מה היו היכולות שלו.
דניסובן הזה, האדם מדניסובה, הוא מאוד מאוד קרוב אלינו. גם הניאנדרטל מאוד קרוב אלינו, mm-hmm. וכנראה לכולנו היה בערך את אותו גודל מוח. ואף אחד לא יודע להגיד לך דברים כמו האם הם ידעו לדבר, האם הם יכלו לפתח שפה. הם היו מאוד מאוד דומים לנו, וכמו שאתה אומר, הפסל הזה לא נראה לך כל כך שונה. בעצם, אני לפעמים שואל את עצמי, אם אדם כזה היה מסתובב ברחוב, מסופר, מגולח, האם הייתי מסתכל אחריו פעם שנייה? אולי לא לגמרי בטוח, הם מאוד מאוד קרובים אלינו. למה, לאיזה... לאדם מודרני. כן. עכשיו, באזור הזה, מה אנחנו יודעים על החיים שלהם? על חיי החברה, מה שנקרא, חיי הקהילה שלהם, שזה תמיד משהו שמתמקדים בו, ממה הם, אתה יודע, בדרך כלל, אתה יודע, האדם הקדמון היה נודד כל פעם כדי לחפש שטחי... אז בוא אני אגיד לך. שטחי קרי מרעה ושטחים פוריים לחיות מהם. החבר'ה האלה הם מאוד מאוד קרובים לניאנדרטלים. לניאנדרטלים מצאו מאות שלדים ועצמות, שמהם אנחנו יודעים המון, גם, לא רק על האנטומיה ואיך הם נראו, אבל גם על התרבות שלהם, גם על הטכנולוגיה שלהם. אצל האדם מדניסובה, ובגלל זה התגלית שלנו מעוררת כל כך הרבה תגובות בעולם, לא יודעים כלום. מה אתה יכול להגיד על חיי חברה של אדם מתוך הזרת שלו? להגיד כלום. אבל לא נמצא שום דבר באזור שבו הם היו חיים, שיכולים לדעת האם היה לו אש, האם היה לו תחבורה, האם היה לו טכנולוגיה, האם היה לו כלי צייד, האם הוא ידע לייצר סכין. כל הדברים שאנחנו בזכותם יודעים לתאריך, מתי אנחנו, ההומו סאפיינס, התקדמנו. אז לא יודעים, כמות הממצאים היא מאוד קטנה, גם במערה שמצאו אותו, מצאו גם אותה, מצאו גם ניאנדרטלים, ואחר כך גם הומו סאפיינסים, כלומר, אתה לא יודע מה שייך למי, אתה לא יודע את התשובות האלה. מה שאתה כן יודע זה שהם נתקלו בבני אדם. כי אתה רואה את עקבות של ה-DNA שלהם היום באוכלוסיות מסוימות בעולם. כן. כן. מה שתמיד יוצר יצור כליים, שאנחנו אומרים שגם אנחנו הזדווגנו עם הניאנדרטלים. בך ובי יש DNA ניאנדרטלי, ובאבוריג'ינים באוסטרליה, באנשים האיים של האוקיינוס השקט. אז אצל מי יש DNA של החבר'ה האלה שדלים סטובים? באבוריג'ינים, באנשים האיים של האוקיינוס השקט, ובאוכלוסיות של דרום מזרח אסיה. אינואיטואים והחבר'ה האלה. כן, עכשיו זה מאוד מעניין. באינואיטואים גילו איזושהי וריאציה שמאפשרת, גנטית, שמאפשרת להם להסתגל לקור בצורה יותר טובה, זה מפלג את השומן יותר טוב בגוף שלהם, והווריאציה הזאת, ככל הנראה, זה מתנה שהם קיבלו מהזדווגויות עם הדניסובן. ואתם... אותו דבר בטיבטים, זה כן. שהם יכולים לחיות בגובה, יש להם וריאציה גנטית, שככל הנראה היא הגיעה אליהם מה... זאת אומרת, כנראה החבר'ה האלה ידעו יותר טוב מאיתנו להסתגל לגובה ולקור. כי משהו מהם שרד בנו אצל אנשים כמונו שחיים בתנאים. אנחנו לא בטוחים כמה הם היו מותאמים לזה, הם בהחלט עזרו לנו להיות... להתאים לזה. אבל ובזכותכם... חוץ מזה אף אחד לא ידע לכם מי הם. ובזכותכם, מה שלא היה ידוע עד היום עכשיו, ידוע פיתוח באמצעות ה-DNA לשחזר את האדם כולו. תודה רבה, פרופסור רן כרמל. תודה רבה. עכשיו אנחנו למתיחות במפרץ. בעקבות ההתקפה על מתקני הנפט בסעודיה, התקפה מיוחסת לאיראן, נשיא ארצות הברית טראמפ נאבק לשמר את ההרתעה מול איראן, מבלי להגיב בפעולה צבאית נגד טהרן. אמש הגיע שר החוץ פומפאו לסעודיה, בניסיון להרגיע את בעלות בריתה של אמריקה באזור. אנחנו אומרים שלום לנתן גוטמן בוושינגטון. שלום נתן. שלום אוהב. כנראה טראמפ, כמו שאמרנו, לא רוצה להיכנס לאימות צבאי מול איראן. מה יש לפומפאו, אם כן, להגיד לסעודים שמותקפים שוב ושוב על ידי האיראנים? כן. פומפאו תקוע עם המלאכה הקשה בעניין הזה, הוא נשלח לשם, הוא צריך מצד אחד להרגיע את הסעודים, לומר להם, ארצות הברית, בת בריתכם, אנחנו נגן עליכם, אנחנו נשמור עליכם. מצד שני, הוא גם רוצה לחזור הביתה עם מסר שאפשר איכשהו להחליק את כל הפרשה הזאת בלי מעורבות צבאית אמריקנית. וזאת המשימה שלו, הוא אומר שהוא יחזור עם מידע חדש לנשיא טראמפ, אבל נראה שהנשיא טראמפ כבר פחות או יותר קיבל החלטה, וההחלטה הזאת היא לא לפעול צבאית, אלא להגביר את הסנקציות עוד, כמו שהוא אומר, החלטה שלא מתקבלת כל כך בחיוב על ידי כולם, כמו למשל לינזי גראם הרפובליקני, שלא היסס למתוח עליו ביקורת פומבית גם. בואו נראה. Quite frankly, I am shocked. They were this bold and brazen after the drone attack. The bottom line with Iran is radical Islam does not accept subtlety well. The only conclusion I think you can reach is that the Iranians, while having been hurt by the maximum pressure campaign, have not been deterred in terms of their provocative behavior, and it's going to take something, I think, beyond sanctions to achieve that deterrence. זה מעניין, כי על לינזי גראם אי אפשר להגיד, אם אני עושה פרפרזה לנתניהו, שהוא איזה שמאלן בסמך, כן? זאת אומרת, הוא מהבקבון של המפלגה הרפובליקנית, והוא נץ. איך טראמפ מתמודד עם הביקורת הזו?
טראמפ לא אוהב ביקורת באופן כללי, ובטח כן. שלא את זאת, כשהיא באה מהאגף היותר ניצי במפלגה הרפובליקנית. צריך תמיד להזכיר שדונלד טראמפ, למרות הרטוריקה המאוד קשוחה שלו, הוא אדם שמסתייג מפעולות צבאיות, בעיקר פעולות צבאיות במזרח התיכון, הוא רואה בזה בזבוז כסף, זה לא הסגנון שלו, ולכן גם הוא לא מהסס להשיב ללינזגרם, ולהזכיר אולי את התזכורת הנוראית ביותר בהיסטוריה האחרונה של ארצות הברית, מלחמת עיראק. בוא נשמע. It's very easy to attack. But if you ask Lindsay, ask him, how did going into the Middle East, how did that work out? And how did going into Iraq work out? So we have a disagreement on that. And, you know, there's plenty of time to do some dastardly things. נתן, תן לי לאתגר אותך. טראמפ לא רוצה מלחמות, הוא רוצה בורסות עולות, הוא בשנת בחירות. הדבר האחרון שרוצה זה הסתבכות במזרח התיכון. האיראנים לא מוכנים למסע ומתן לפני שהוא יסיר סנקציות. הוא לא יסיר סנקציות. ובינתיים הם לא תוקפים כוחות אמריקנים, אבל הם מגבירים עוד את הווליום. ככה זה יכול להימשך גם עוד שנה, וטראמפ יוכל להבליג, או שמתי שהוא הציבוריות האמריקנית, האיראנים, הסיטואציה לא תאפשר לו ללכת, להמשיך ללכת על החבל הזה וליהנות משני העולמות. אני לא חושב שיש לחץ או שיהיה לחץ בקרב הציבור האמריקני לפעול, כל עוד אין פגיעה במטרות אמריקניות, זה פשוט לא מעניין אותם כל כך, אבל ברור שככל שזה ילך וימשך, הלחץ הזה יגבר, ודונלד טראמפ יצטרך לקבל החלטה. עכשיו, אי אפשר לנחש מה דונלד טראמפ יעשה, הוא לא מנהיג כזה שאנחנו יכולים להעריך מה יהיה הצעד הבא שלו, אבל הוא כבר הפגין נכונות להיפגש עם רוהני, הוא כבר הפגין נכונות לוותר על חלק מהסנקציות, כדי לקבל את המחווה הגדולה הזאת של פגישה דרמטית עם המנהיגות האיראנית. יכול להיות שזה יהיה הכיוון, וזה מה שיוציא אותנו מזה בסופו של דבר. נתן גוטמן, בעקבות הניסיונות של טראמפ להלך על החבל הזה ולא להיכנס למלחמה, תודה רבה, נתן. תודה, מואב. אנחנו צריכים לעשות כבר עכשיו הפסקה אחת ויחידה, קצרה מאוד. אחריה, נהיה עם הסיפור הזה, מרוץ הדרג של רופול, היא תוכנית ריאליטי, שנחשבת פורצת דרך בייצוג של דרג קווין באמריקה. עכשיו היא תזכה לגרסה בריטית. אנחנו נשוחח על האיש והסדרה ששינו את האופן בו אנחנו מקבלים את תרבות הדרג. זאת ועוד, העולם היום, פחות משתי דקות, ואנחנו חוזרים, יישארו עמנו. התחזית בחסות מרוול, מכשירי שמיעה נטענים, המתחברים ישירות לכל סמארטפון, ברשת שטיינר. נובו מטבחים, It's all about people. נובו מטבחים. מרוול, מכשירי שמיעה נטענים, המתחברים ישירות לכל סמארטפון, ברשת שטיינר. נובו מטבחים, It's all about people. נובו מטבחים. מגיע הרגע הגדול. נכון? אז מי ילך? מאמי, אנחנו יחד בדבר הזה. תהיה גאה, ותהיה יותר גדול מכולם. טקס פרסי אופיר 2019 בשידור ישיר מכפר סבא, ראשון, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. הקול שלכם לשיר העשור. כאן ג' מציגה, מצעד העשור הרשמי של ישראל יוצא לדרך. היכנסו עכשיו לאתר כאן, דרגו את השירים הישראליים שעשו לכם את העשור, ואולי תזכו בחופשות בחול ובארץ, בטלפונים חכמים, בקורקינט חשמלי ובעוד מגוון פרסים. מצעד העשור הרשמי של ישראל, ערב ראש השנה, כאן ג'.
התוכנית בחסות חגיגה של קולנוע ותיאטרון, קומדיה קסומה ומהנה, אדמונד דה ברג'רק, בקולנוע. מרוול, מכשירי שמיעה נטענים, המתחברים ישירות לכל סמארטפון, ברשת שטיינר. ראיתם? שלום רועי קייס. שלום אהב. זה אומר שפינתנו האהובה, כה פופולרית ברשת של השכן פה איתך, שלום. שלום. נתחיל במצרים. נכון. שוט. נתחיל באדם שנקרא מוחמד עלי, הוא השם הכי מדובר במצרים בעת האחרונה, לא מתאגרף, מדובר בשחקן קולנוע, ויותר חשוב, קבלן שעבד בעבר עם צבא מצרים, ולאחרונה הוא קצת ממורמר על מה שקורה במדינה, והוא חושף את השחיתויות של המשטר, הסיסי והצבא. בוא נראה את אחד הסרטונים שלו, שהפכו באמת למאוד פופולריים ברשתות החברתיות. הנה. مصر هي مين؟ مصر هي هو والحشية بتاعته بيشغل ضباط الجيش وضباط الداخلية لخدمتهم هم هتطلع تروح تصيف في القصور الرئاسية انتوا بتعملوها ليكم انتوا بس انتوا بتستمتعوا بيها ثراء فاحش وفيهم ناس محترمة جدا جدا وبتبعت لي بتقول لي احنا معاك يا محمد وحياة ولادي ضباط جيش محترمين بعتوا لي احنا معاك في ناس عايزة تتحرر שאלתי אותך, האם זה איזה קוריוז, קייסי? אמרת לי, לא, זה אש בשדה קוצים, זאת אומרת, זה מה שתופס את הציבור. קודם כל, הוא עושה את זה לא ממצרים, הוא עושה את זה מספרד, בגלות שלו שהוא נמצא. תראה, זה התחיל כסוג של נקמנות, כי צבא מצרים לא שילם לו, ואז הוא ברח ממצרים, אבל זה באמת תופס, הבן אדם באמת מעלה שורה של סרטונים שבהם, למעשה הוא חושף שהסיסי ואנשי הצבא, ואפילו אשתו של הסיסי, מנצלים את כספי המדינה למען רווחתם האישית. אבל מה זה חושף? הוא מביא איזה אסמכתא או שזה האשמות? הוא מביא תמונות או דברים כאלה, זה האשמות, זה לא דברים שהם מבוססים, אבל זה דברים שהם תופסים מאוד ברשתות החברתיות, הוא משיק אשטגים, הוא אפילו קורא להפלת השלטון, ועצם העובדה שגם העיתונאים המקורבים לסיסי, וסיסי עצמו נדרשים מזה, זה מראה שזה מאוד מפריע להם. בוא נראה את הסיסי מתייחס לזה ואת אחד העיתונאים המקורבים לו, הנה. فنيجي نتكلم والموجه تعلى والحق ده بيعمل قصور اه طبعا انا ببني في العاصمه دوله هتدلم اغزه الدنيا كلها هتتفرج عليه بقى النهارده يبقى القصور اللي موجوده في مصر بتاعه محمد علي وبس لا هو لا بيمخمخ ولا بيدرس وانتوا اللي بتنفخوا فيه وانتوا اللي راكبينه علشان البلد دي تتهد قد كام انت مرجيش محمد علي دنان יכול להתחיל איזה משהו שיתפוס, איזה בעירה מאוד רחבה. תראה, זה עוד מוקדם לומר, אבל כבר יש כל מיני קריאות, יותר גורמים שמזוהים אחי המוסלמים, להפגין נגד השחיתות של המשטר. צריך לראות, המנגנוני הביטחון לוקחים את זה ברצינות, אולי אפילו מחר. יהיה מעניין לראות, בינתיים זה עדיין לא מגיע לרחוב, אבל ברשתות החברתיות הוא מצליח מאוד, יש אשטגים שבאמת פופולריים ברמה אחרת, ואנחנו ממשיך לעקוב אחר הסיפור המאוד מעניין הזה. נעבור משכנתנו במערב לשכנתנו במזרח, ירדן. כן, לא פשוט, תקופה לא פשוטה למערכת החינוך הירדנית. יש שם, אנחנו תמיד מדברים על מחאות האזרחיות שם, אז יש מחאה של מורים. הם מוכרים למעשה על כך שהשכר שלהם פשוט לא גבוה, לא מעלים את השכר, אנחנו יודעים את המשבר הכלכלי שם. בוא נשמע את המורים שמהם מדברים על המצוקה שלהם, הנה. نحن نطالب بال 50% هذا حق ومستحق منذ 2014 وما زالت الحكومات المتتالية تماطل بهذا الحق للمعلمين نحن أتينا من كافة المحافظات لنعبر عن وقفة احتجاجية لنوصل رسالة للحكومة أن المعلم يجب أن يعيش بكرامة لخورا הצופה, או הצופה הבית, יגיד, אה, מורים, תמיד הם מתלונים על שכר, אבל שם זה ממש... $500 לחודש. זה שכר מאוד נמוך, צריך להגיד, ואנחנו יכולים להגיד... אפילו מונחים של המשק הירדני. כן, כן, וצריך להגיד שקודם כל, איגוד המורים הוא אחד החזקים בירדן, והמחאה הזאת היא הפכה לשביתה כללית. שבועיים אין לימודים בירדן, כלומר, לא נפתחה שנת הלימודים. יש מסע ומתן בין המורים לבין הממשלה, אבל הממשלה אומרת, אנחנו לא יכולים לתת עכשיו $150 מיליון בשביל אותם מורים. אין לנו כסף, אנחנו יודעים את המצב של הכלכלה הירדנית, ומי שנפגע זה 2 מיליון תלמידים שצריכים להיות בבית. בוא נשמע את אחד מהם, הוא יצא אפילו להפגין, הוא אומר, אני עם המורים, אבל אני רוצה ללמוד. בוא נשמע אותו. الاعتصام الاولي للمطالب بحق طلاب توجيهي تاخر علينا الدرس احنا مش ضد المعلمين احنا مع المعلمين بس بنطالب بحل اضربنا اليوم طلاب التوجيهي حتى نحكي انه تاخر علينا الفصل ويلاقوا لنا حل هون
תשמע, אז אנחנו רואים הרבה מחאות בירדן, וצריך להגיד שהמחאה הזאת זוכה להרבה פופולריות. אנשים אומרים, אנחנו עם המורים, מגיע להם לקבל את השכר שלהם? יהיה מעניין לראות, האם זה יהפוך למחאה אפילו יותר נרחבת. יש תמיד, יש כבר מסורת, אפילו בתוכניתנו עם מחאות ירדן, מחאת הלחם. נכון. והם יוצאים הרבה לרחובות, נקנח בעיראק, נכון? נכון, אז תשמע, באמת חתן וכלה מאוד חמודים בצפון עיראק, בכורדיסטן עיראק, שהם הגיעו לחתונה שלהם באמת בדרך הבאה, אתה יכול לראות אותם. בדרך כלל הם בעיראק מגיעים לחתונה עם מכוניות, אבל הם החליטו להגיע עם תלת אופן. פה אנחנו רואים אותם שוטלים עצים. עכשיו, מה הסיפור? מדובר בחתן שהוא פעיל סביבתי. הוא מאוד אוהב את הסביבה, והוא החליט כדי להפגין את האהבה שלו לסביבה, להגיד שהוא למעשה לא מגיע במכוניות, אלא פשוט בתלת אופן. בוא נראה, נשמע את מה שהוא אומר, הנה. هي دعوة إلى الجميع حكومة وشعبا إلى الحفاظ على البيئة واحترام الطبيعة وألفة الحيوانات من هنا وعلى دراجتي الهوائية أقول حافظوا على جمال بيئتكم وطبيعتها אוקיי. זה כן, אז זה יפה לראות שיש מודעות באמת לאיכות הסביבה במדינות האלה, אתה יודע. זוכה לתמיכה או לגלוק? דווקא להרבה תמיכה, אתה ראית, הם מחלקים גם עציצים, נוטים עצים, כנראה שחשוב להם איכות הסביבה, להגיע לחתונה בתלת אופן ואופניים. ולא בזלזול אנחנו אומרים את זה. לא, ממש, ממש לא. ממש לא אפשר לראות אותם, זה באמת תמונות מאוד יפות, ואתה רואה גם הציבור מאוד אוהב את זה. כמו בקיבוץ. למה לא? איש מבין דבר או שניים ביחסי ציבור, כן? הכניס את עצמו לאייטם בעולם היום, תשמע. זה הביא הרבה מצלמות. איך, נגיע לאייטם בעולם היום, זה לא פשוט. כן. רועי, תודה רבה. תודה, מואב. נעשה עכשיו סיבוב מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. Lamentablemente nuestro país se ha incrementado. De hecho, en el 2015 el número de pobres era de un 30%, en el 2018 es del 33,6%. Arde la llama. Imagery that creates three-dimensional models of the coral reef that we revisit through time to watch individual corals live, die, grow, and shrink. אוקיי, עכשיו אנחנו רוצים לדבר על מלכה שמגיעה לממלכה. שימו לב, מרוץ הדרג של רופול, סדרת ריאליטי שהפכה בעשור האחרון לתוכנית קלט במיינסטרים האמריקני, ובמרכזה הדמות הזאת, דרג קווין בשם רופול, אחת הדמויות המוכרות. עכשיו היא זוכה לגרסה הבריטית, ואנחנו רוצים להבין כמה היא השפיעה על הייצוג של תרבות הדרג בארצות הברית ובכלל. ואיתנו ניסו שלו, אתה שחקן ומאפר ויוטיובר. כן, כן. וגם עשית דרג בעצמך, סיפרת. נכון. אפילו עם גל גדות. כן, בשושנה חלוץ מרכזי, שיחקתי עם גל. אוקיי, אז בואו נדבר שנייה על רופול. כן. באמת תופעה שאני מודה, כמעט לא נחשפתי אליה. כן. אבל באמת יש משהו בעניין הזה של דרג, שרופול, הדמות הזאת, שמה אותה על מרכז הפריים טיים והמיינסטרים באמריקה. תשמע, התרבות שלנו מאוד מאוד אוהבת הגדרות. כן. שחור, לבן, יינג, יינג, בן, בת, בן זה כחול, בת זה ורוד. מה שהתוכנית הזאת בעצם עושה, היא באה לצחוק על כל הדבר הזה, היא באה ללעוג לזה אפילו, ויש אנשים שזה יעצבן אותם, והם ימנעו מזה להצליח, אבל מה שקרה זה שבזכות הרשתות החברתיות, והמדיה שזה נחשף בה, זה התפוצץ אחרי 3 עונות, זה כבר 12 עונות, אחרי העונה השלישית זה התפוצץ בטירוף. רק תסביר, דרג אוקיי, זה בעצם לקחת גברים הומואים שבעצם... אתה לא חייב להיות הומו בשביל לעשות דרג. בסדר, שם מתחפשים לנשים, זאת אומרת, מה הפואנטה של התוכנית, רק תסביר? מה הקונספט? חוקי הפורמט. אוקיי, וואו, חוקי הפורמט, הוא משתנה ומתגדל כל הזמן, אבל בגדול, מה שקורה שם זה שמביאים 13 מלכות דרג, מובילות ומצליחות כבר בארצות הברית, מכניסים את כולן לחדר, הן
בלי טלפונים, בלי שום דבר, הן לא זמינות חודש וחצי לכל הצילומים. והן צריכות לעשות מה? והן צריכות לעשות כל מיני אתגרים שקשורים לאומנות הבמה. ואומנות באופן כללי, הן תופרות לעצמן את הבגדים, הן מסדרות לעצמן את השיער, הן עושות הדמיה של טוק שואו, איך הן מסתדרו בטוק שואו, הן עושות שירי ראפ, הן כותבות שירים, עושות פרסומות לבוסם של עצמם, כאילו מדמים להם בחודש וחצי איך זה להיות סופרסטאר. ומי ששורדת את כל ה-13 פרקים האלו, מגיעה להיות America's Next Drag Superstar. אז בוא נראה את רופול עצמו. כשהוא על דרג הוא עצמה, וכשהוא לא, הוא עצמו, הוא שחקן. הוא מדבר דווקא על תחילת הדרך והאקלים החברתי-פוליטי באמריקה אז, כשהתוכנית ניסתה לפרוץ קדימה. You know, we debuted our show Drag Race 10 years ago, and a lot has changed then. You know, in fact, our show came along with Obama. It came along at the exact same time. And I think viewers have stuck with us because there's such diversity on our show. I think our show is actually the most diverse show on television. And we celebrate the outsider. And this is something that is long past due. And we're really just getting started, baby. יש משהו בדרג, כן. שכמו שהסברת, דווקא בגלל שהוא עובד על טשטוש הזהויות, שהוא כל כך משמעותי ללגיטימיות של העולם הזה, על האטאבי. זאת אומרת, זה לא עוד תוכנית שבה מדברים על רומן בין גבר לגבר. זאת אומרת, זה לשים את המהות המזוקקת הזאת של טשטוש הזהות בפרונט. תראה, מה שרופול עשה פה, הוא לקח את החבר'ה אני אגיד מילה כבדה, המנודים של החברה באמריקה, את האנשים שהם בשוליים, שהם כל כך מוכשרים, ונתן להם במה להציג את כל הכישרונות שיש להם. אם אתה תראה את הדבר הזה, מטורף, הם רוקדים מטורף, הם שרים מטורף, אישיות מצחיקים, סטנדאפיסטים, הוא נתן להם במה. אתה יודע, בסופו של דבר אני גם גיי, אני חלק מהמיעוט הזה, לקבל במה, להציג את כל הכישורים שלך, כשאתה לא רק ההומו צעצוע, שמלהקים אותנו בדרך כלל, אלא להראות שאתה שר, רוקד, יכול לפרסם משהו, אתה יכול להיות ספוקספרסן, דובר. זה במה מאוד חשובה להראות את הכישרונות שלהם, ולא סתם לכל אחד מהחבר'ה שם עכשיו, לכל אחד, הכי מינימום של המינימום שהגיע מקום שביעי, יש מיליון עוקבים מינימום, שיתופי פעולה עם חברות האיפור הכי גדולות בארצות הברית ובעולם, ניקס קוסמטיקס, אנסטסיה בברלי הילס, זה מטורף, יש להם ספינופים, סדרות משל עצמם, כן. הם מיליונרים. בוא נראה דברים שהוא אמר בדיוק על הזהות הזאת והמשחק שהוא מנסה לבטא בתוכניתו. Well, you know, I honestly believe that we are all born naked and the rest is drag. In fact, we're all playing a role. We all play roles, we all play dress up. You know, during the course of today, I will probably change clothes about 3 or 4 times because I love clothes, I love textures. And I think drag speaks to that. So I think that the phenomenon of drag is really at its core about that. It speaks to the human's zest and need to express itself. אתה יודע, דרג זה ראשי תיבות של dressed as a girl. כן. אבל הוא לקח את זה למקום אחר יומיומי, והוא אומר שבעצם ברגע שאנחנו יוצאים מהבית, אנחנו מחליטים איזה דמות אנחנו נהיה היום. אני לאחרונה, בשנה האחרונה, התחלתי ללבוש חליפות. באופן קבוע. הוא אומר ש- If you want to make more money, start wearing suits. אז התחלתי ללבוש... לי זה לא הלך בינתיים. ואני אמרתי, ונגיד עכשיו, היום שבאתי לפה, לא רציתי לראות כבד מדי, אז אמרתי, ניסו, תשים שריג חמוד, שעדיין מדמה איזה סוג של ג'קט, וחולצה לבנה. תראה, שנינו עם חולצה לבנה ואתה עם ג'קט, ואני עם איזה מין שריג כזה, כי רציתי להקליל את זה. אני בוחר, דרג זה הצגה. תגיד, הקבלה של הציבור הכללי, הסטרייטי, יותר קשה לו לקבל את עניין הדרג, את עניין התחפושת, וגבר שמתחפש לאישה, ומתנהג כמו אישה, יותר מאשר, אתה יודע, לראות סדרה שיש רומן בין גבר לגבר או משהו אחר? תראה, זהות היא מתחברת במיידי עם אגו. וברגע שאתה מבלבל לבן אדם את ההבנה והתפיסה של מה הוא רואה כרגע מול העיניים שלו, הוא מאבד את זה. בגלל זה... יש בזה משהו יותר מאיים. בדיוק, בגלל זה לא פעם אתה תראה מלכות דרג או טרנסיות, שזה שני דברים שונים, אבל אתה יודע, בסופו של דבר זה משהו שהתחיל כגבר ומצא את עצמו לכיוון אחר, ותראה אותם מוכות שמרביצים להם, זה מטורף, אתה מבין? והתוכנית הזאת חשובה ביותר. אז עכשיו בבריטניה, אולי מתישהו גם בישראל גרסה לרופול. הלוואי, אמן. ניסו שלב, המון המון תודה. שמחתי לארח. שים, תודה לך. תודה לך.
סיימנו. עד כאן העולם היום ליום זה, וגם לשבוע הבחירות עמוס זה. אתם יכולים לתפוס אותנו, לתפוס אותנו בדואר האלקטרונית שעוד מעט יופיע על המסך, או שיופיע כבר ביום ראשון. ותכף אחרינו גאולה אבן וירון לונדון. אנחנו נתראה כאן ביום ראשון.